האם אתם מוצאים את עצמכם שקועים באינסוף שיחות טלפון והתכתבויות סביב הזמנות קייטרינג? נמאס לכם מטעויות בתאום ותאומים כפולים? הכירו את הפתרון החדשני שישדרג את העסק שלכם, טופס הזמנה לקייטרינג אונליין. המערכת מאפשרת ללקוחות שלכם להזמין את התפריט בעצמם, בקלות ובנוחות. הם בוחרים מנות, ממלאים פרטים, והכל נשלח אליכם אוטומטית למייל או לוואטסאפ. החל מבחירת תפריט לשבתות או תפריט לאירועים, דרך בחירת מנות ועד למילוי כל הפרטים כמו מספר מנות, סוג אירוע ופרטי התפריט, הכל שקוף, ברור ומדויק. שכחו משיחות ארוכות ואי-הבנות, זה חוסך לכם זמן יקר, מונע תקלות ומגדיל את המחירות. המערכת עובדת עבורכם 24/7. גם כשאתם סגורים, ההזמנות ממשיכות לזרום. אתם נהנים מזמינות מלאה, שליטה מלאה ללקוח ושירות מהיר ומתקדם. בקיצור, טופס הזמנה אוטומטי, מהיר ונוח, שחוסך לכם זמן תפעולי עצום ומשדרג את חוויית הלקוח. אל תחכו, נסו עכשיו את המערכת החל מ-37 שקלים בלבד לחודש, וקחו את עסק הקייטרינג שלכם לשלב הבא.